שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושי ליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום אני רוצה שוב לבקש מכם, מכל הצופים היקרים, מכל העוקבים, מכל המצטרפים החדשים, נא לא להתווכח עם הוידאו. אם הסרטון לא תואם את המצב הנוכחי שלכם, את הסיטואציה שלכם, אנא דלגו לסרטון אחר, לסרטון הבא, או תפנו לייעוץ אישי. כמובן אני רוצה להזכיר לכם שהסרטונים שאתם צופים בהם הם תקפים וזמינים בכל זמן שתתקלו בהם. והיום הנושא שלנו יהיה כזה. איך הולך להיות המצב הכלכלי שלך בשנה החדשה? בואי נבדוק איך הולך להיות המצב הכלכלי שלך בשנה החדשה. קודם כל מראים לנו כאן שאת צריכה להתנהל בצורה מאוד מתוחכמת, שקולה, חכמה, אוקיי? להיות חכמה. זה ימנע ממך איזשהו חורבן של משהו. את צריכה להתנהל בצורה מאוד מאוד חכמה, כדי לא ליפול, כי יכול להיות מאוד מאוד יכול להיות שאפילו במקום העבודה שאת עובדת, אולי מישהו מנסה לתחכם אותך, לתחמן, לשקר, כי מראים לנו שאת צריכה להיות חכמה עם ראש על הכתפיים, יד על הדופק, אוקיי? ויכול להיות מאוד איזשהו בן אדם ככה ינסה לרמות אותך, לשקר לך, וזה חלילה חלילה יכול להביא לחורבן, זאת אומרת לאיזושהי התפרקות, לארס, במצב הכלכלי, בעבודה. אז בגלל זה אני רוצה לבקש ממך שפשוט קחי לך זמן, תשבי עם עצמך, תעשי חשבון נפש, תעשי חישובים, תכנונים נכונים, כדי לא ליפול, כמו שאומרים, בפח. יכול להיות במקום עבודה הנוכחי שלך, יכול להיות את רוצה לעשות איזושהי עסקה, את לקראת איזושהי עסקה מול איזשהו בן אדם שותף, אם זה קשור לעבודה, אם זה קשור למקום עבודה, אם נגיד את רוצה לעזוב מקום עבודה ולעזוב למקום עבודה אחר, אז תזהרי שלא ירמו אותך ואז לא יארס לך הכל. יש כאן הזרה. מראים לי הרבה פעמים שאת נמצאת בתוך מעגל סגור עם עצמך, וכאילו לא כל כך מבינה מה קורה. יש דברים שלא סגרת, יש דברים שגם יכול להיות עבודה שתהיה לך בחול, ומשם יהיה פרנסה מאוד טובה. מדובר פה באיזשהו עניין שאת צריכה לסגור משהו ולהתחיל משהו. יכול להיות חלק מכם התחברו, יכול להיות חלק לא. יש כאלה ש... אתם נמצאות בתוך מעגל סגור לבין עצמכם. אתם לבין עצמכם, וזה כאילו סוג של הורס לכם להתקדם. אבל אני כן רואה פה פרנסה מאוד מאוד טובה, ואפילו את החגיגה שלך בפרנסה. כאן ממש מראים לנו כסף, שאת אמורה לקבל איזשהו סכום כסף מאוד מאוד יפה, פרנסה מאוד מאוד טובה, אבל כמובן להיות מאוד מחושבת, שקולה. צריכה להיות מאוד מאוד מתוכננת. כל דבר שאת עושה צריכה לחשב את המסלול מאלף עטף כמו שצריך. איך את עושה, מה את עושה, בדיוק איזה צעדים את עושה, ורק אחר כך את עושה. אם את לא תחשבי את התוכנית שלך, אז זאת אומרת את עלולה להיחשל. אם את תמהרי מדי תקבלי מכה, את תלכי ואז בום טרח, והנה זה מה שהולך להיות. אוקיי? להיות מאוד חכמה, לתכנן טוב טוב, להיות קצת חשדנית עם אנשים מסביב, מי שמאוד מאוד מנסה לשכנע אותך ולהביא אותך
וסוג של לנצל. יכול להיות מאוד עבודה עם ילדים, נוער, ילדים, אוקיי? מאוד מאוד יכול להיות. יהיה לך יציבות, חד משמעית, יהיה לך כאן יציבות, יהיה לך פרנסה טובה. אני רואה שזה, את תצליחי בסופו של דבר, אם תנהגי כפי שהזהרתי ואמרתי לך. יש פה הרבה דאגות, פחדים, את גם לא ישנה טוב בלילה. יכול להיות פה גם נשים שעברו איזשהו משבר כלכלי, פשיטת רגל אולי, או פיטורים מעבודה, או מישהו תחמן שיקר בגד ריבה, וזה הכניס אותך כמו שראינו למעגל סגור. זה עשה לך הרבה הרבה בלגן, אבל רואים שאת תצאי מזה, אם מדובר כמובן נשים שכבר אחרי ההתרסקות הזאת הכלכלית, אז לא לדאוג, תפסיקי לדאוג, תרים את עצמך. לדאוג זה לא, זה לא נותן לך כלום, חבל. אז אני רואה כן אישה מנהלת פרויקטים עושה, ויש פה פרנסה טובה והצלחה. זה וואו, זה באמת הולך להיות וואו. יכול להיות גם נשים שיש להם עבודה בינלאומית, יכול להיות מעבר לחול והכל משם. אני כן יכולה להגיד, מדובר כאן גם במזל גדי, נשים ממזלות גדי, אם כבר גברים צופים בזה, גם גברים מזלות גדי. הולך להיות צדק בחיים שלך, צדק, בורא עולם רוצה לעזור, לתת וסוף סוף לעשות צדק בחיים ולתת לך מה שלהעניק לך, מה שמגיע לך, משהו טוב. רואים כאן אישה שהיא הולכת בכיוון שהוא חדש לגמרי, מה שהיא הולכת לעשות, היא הולכת להצליח בענק, לקצור פירות, יש פה צמיחה, התפתחות, הצלחה, במובן הכלכלי, במובן העבודה, את לא צריכה לפחד בכלל, חד משמעית, תראה הכל בצורה אופטימית, בורא עולם שם בידיים שלך כל הכלים להצליח. רק כמו שאמרתי, לתכנן את הכל כמו שצריך מההתחלה, לא להיות שעננה, וכמובן לעשות החלטות נכונות. יש פה הצלחות, יש פה איזון, הרמוניה. מדובר פה במזלות גדי, יש פה סיפוק גם מעבודה. יש פה, את צריכה לזרום, את צריכה לזרום, להתייעץ גם עם אנשים שאת סומכת עליהם. אבל כספים יהיו פה, חד משמעית. את סוף סוף יוצאת לדרך חדשה, אחרי תקופה שדברים לא באמת זזו, דברים שלא באמת התקדמו. לא צריך להתלבט, יהיה בלנס, יהיה פה באמת איזון. אתם יכולים להיות ממזלות גדי, מזלות בתולה. את הולכת מהמקום הזה של חוסר, היה בחיים שלך חוסר. דברים לא באמת הצליחו בעבר. את הולכת להגשים את החלומות שלך בענק. התקופה הקשה עוזבת, היא הולכת. הנה, שני סימנים שמראים לנו שהחוסר שהיה זה כבר זהו, זה הולך ועוזב. התקופה הקשה הולכת. את הולכת לתת בראש, אני רואה אותך עובדת, אישה חרוצה מאוד. אישה מאוד מאוד חרוצה. הולכת להגשים את החלומות שלה. עוד קצת, עוד צעד אחד, את כבר בפנים. יהיה פה סיפוק, יהיה פה ממש ממש סיפוק. יהיה כאן עזרה גם. אני בכלל רואה שבורא העולם הולך לעזור לך. יכול להיות זה מקום מגורים, אולי גם משנה אווירה, מקום עבודה, כתובת אחרת משנה עבודה. בהתחלה נאמר כאן שאת צריכה... גם להצטמצם כלכלית, לא לזרוק את הכסף לכאן ולשם. את מנצחת, אישה יקרה, את מנצחת בענק. מגשימה את החלומות שלך, לא לריב עם עצמך, יש הרבה ריב עם עצמך. למה את כל הזמן מאשימה את עצמך? הנה, בורא עולם שומר עליי, קלף הכוח. לסיכום, אני רוצה להגיד לך שאת הולכת לקבל... הרבה מתנות מהבורא ופרנסה מדהימה, אז אין פה מה לדאוג, את הולכת להצליח,
כמובן להיות בשיקול דעת. זאת הייתה הפריסה להיום. איך הולך להיות המצב הכלכלי שלך בשנה החדשה? בשורות טובות.